ערב טוב, שמי אסף רון ואני מנכ״ל בית הגפן, מרכז תרבות ערבי יהודי בחיפה, ואני שמח, גאה ואפילו נרגש השנה יותר מתמיד לפתוח את הפסטיבל ה-27 של חג החגים, פסטיבל שכולו חיפה ובתקווה כל ישראל. פסטיבל בימים כאלה זה לא מובן מאליו, ימים שבהם הקניונים נפתחים לפני אולמות התרבות. לא פשוט להגיד את זה, תרבות זה לנשמה, תרבות זה לא דבר, לא מותרות, והפסטיבל מביא לנו אפשרות נהדרת להביא אליכם את התרבות הביתה, לסלון, בחיפה, באוסטרליה, בניו יורק. אולי זה היתרון היחידי שהביא לנו השנה הזאת. הפסטיבל הזה כולו חיבורים, חיבורים בין אנשים, פסטיבל חוצה תרבויות, ואנחנו מזמינים אתכם ליהנות משלל אירועים, מופעים, סיורים ותערוכות, הכל לפי התו הסגול כמובן, איתנו ביחד, מהיום ועד ה-20 לדצמבר. ייכנסו לפייסבוק של בית הגפן, ליוטיוב של בית הגפן, חפשו את האירועים המרכזיים ואת האירועים בכלל, בערבים בשעה 9, המופע המרכזי בכל ערב. נאחל לכם המון המון תרבות, המון המון כיף וחג חגים שמח. אני שמח להזמין את אנסמבל טיז'ואל במופע שכולו מסע בין תרבויות.
شكرا للجميع احنا انسامبل تجوال ومرحبا كنت اقول انه احنا كثير مبسوطين نتواجد هون خاصه في اوضاع اللي هي مش صعبه كمان كل التمارين واللقاءات بيناتنا ما كانتش هويني ومره فيه ومره بسكروا علينا ومره بيفتحوا علينا فالشيء طبعا كثير هيك حلو انه التقينا وبالاخر عملنا هذا العرض عملت אז אני אחזק את כבוק ואוסיף שממש ממש כיף לנו להיות פה ואיזה כיף שהתחברתם והצטרפתם אלינו זה לא מובן מאליו בכלל שקורה פה מה שקורה פה היום שאנחנו פה שאתם מקשיבים לנו בבית אז רצינו להגיד תודה ותודה לכנסיית בית החסד ולבית הגפן על האירוע החכם והאוהב גם בתקופה כזאת בכללי להרכב גדול כמו שלנו קשה למצוא מקום להתאמן בו אז גם על זה וגם על ההזמנה היום לפתוח את פסטיבל חג החגים שזה פסטיבל מדהים ומיוחד אז תודה רבה רבה רבה. הקטע ששמעתם עכשיו היה צ'אזאיר חביבתי, שזה אלג'ירי אהובתי, שנכתב על ידי שייח אל-ימין. והקטע הבא הוא קטע שהכנו במיוחד לערב, לאווירת החג. אנחנו קוראים לו טיז'ואל הולידייז, או בקיצור, טיז'ואלידייז. תהנו. Thank you.
הקטע הבא שננגן הוא קטע מיוחד בשבילנו. בסגר הראשון הוצאנו לו ביצוע וקליפ שכל נגן הקליט וניגן מהבית, ואפילו זכינו במענק קטן של מפעל הפיס שנקרא תוצרת בית. אז הנה אסטרחן קפה של אנואר אברהים מתוניסיה. Thank you.
شكراً للجميع. المقطوعة اللي إسا عزفناها كانت مقطوعة لأخي نعم نيني, مزمور ليلى, مزمور الليل يعني. والمقطوعة الجاية اللي رح نعزفها هي مقطوعة اللي اسمها خسيديك فالس أو فالس خسيدي, اللي هي جاي من شرق أوروبا, وهي زي هيك مجموع من معزوفات اللي إحنا دمجينها مع بعض. اللي واحدة منهن هي لبعل شيم توف واسمها نيجون عولام, نيجون لعولام زي من القرن ال 18 بأوكرانيا. Thank you.
ניתן לכולם להסדיר קצת את הנשימה. זה היה חיג'אז מנדירה, קטע די מוכר, אם ירשה לי לומר. הוא נכתב על ידי עבדול עזיז, הסולטן ה-32 של האימפריה העות'מאנית, למקרה שתהיתם. הקטע הבא נקרא רקסת אל ג'מאל, שזה רקדניות החן והיופי, ואם תחפשו אולי תמצאו גם מתחבות באנסמבל כמה רקדניות חן ויופי. של פריד אל אטרש. Thank you.
שנייה, שנייה, זה מגיע. شكرا المقطوعه اللي لسه عزفناها كانت مقطوعه للفنان اهوف عوزري هيك عملنا لها شوي عملنا لها شوي تغيير لايقاع مغربي المعزوفه اسمها تسلسلي بعمونيم المعزوفه اللي جاي اللي راح نعزفها هي الحلوه دي اللي طبعا كثير معروفه بالوسط العربي والمعزوفة لسعيد درويش وهي بتحكي عن الطبقة العاملة في هداك الوقت وعن الصعوبات اللي كانت في والروتين اللي كانت في هاي الأوقات اللي تخيل بعد في صعوبات كمان لسه الحلوة دي Thank you.
שלום. וואי, אני בשוק שאנחנו קרובים לסיום, אבל רגע לפני שנסיים, נשאר לנו עוד קטע וחצי. רציתי רק להגיד תודה שוב לכל מי שמקשיב לנו בבית. תודה לבית הגפן ולכנסיית החסד. ולכל הצוות, צילום, סאונד, שידור, באמת, מחמם לנו את הלב להיות פה, ואנחנו מקווים שקצת מההנאה שלנו גם עברה אליכם, ככה התקרבנו קצת אל הלבבות שלכם. ועם כל השמחה והאנרגיות, אני גם אגיד דש לנגנים האהובים שלנו, שבחול ושבסגרים ושבבידודים ותודה לכל אלה שכן הגיעו, דנה, חגי, יואב, נטלי, אפי, קבוק, שחר, אורי, הילנה, עמית, אני עמית ואנחנו אנסמבל טיז'ואל ואנחנו מקווים מאוד להתראות שוב בקרוב בהופעות, בתקווה. והשיר האחרון שננגן הוא בעצם מורכב משני שירים מתוך המחזמר של פטרה, של האחים רחבני. ואחריו אנחנו נגניב לכם מדרן שנקרא סירבה מחסוב קונדס, שהוא מנגינה עממית שיש לה כל מיני ביצועים שמצאנו כשחקרנו, ביניהם יווני, ערבי, יידישי וטטרי. אז שיהיה לכם לילה טוב וחגים שמחים לכולם.
שוקרן. שוקרן, תודה רבה לכולם. תודה לכם.